אנחנו נמצאים עכשיו פה בצרפת, בפריז. אנחנו בביקור הזה יוצאים מפה מלאי שמחה. כל כך הרבה אנשים פגשנו שמספרים לנו שהם עכשיו עולים. זה עולה לרעננה, זה עולה לפתח תקווה, זה לירושלים, זה לנהריה. זה כל כך הרבה אנשים ששמענו שהם מתעוררים לעלות לארץ ישראל, זה ממש ושבו בנים לגבולם. זו זכות עצומה. כי באמת עכשיו מתברר יותר מכל דבר אחר מה בין ישראל לבין העמים. כשאתה באופן רגיל, לפני שיש מלחמה, אתה חושב, הוא נראה כמוני, אני יהודי, הוא גוי, אותו דבר. אולי אפילו מוסלמי, גם כן, מוכר במכולת, הכל בסדר. אבל כשיש מלחמה, מתבררות העמדות, מתברר כמה מתועבים הם הארורים האלה, הברברים של עזה וכל תומכיהם. איך אני אקנה ממנו במכולת? איך אני אעבור לידו ברחוב? מי אמר שלא יקה אותי, כמו שקרה לפעמים פה בפריז. וגם הנוצרים, חלק מהם, מתגלים בצביעותם, הכל הפרוגרסיביים, פתאום הם מעלמים עין כשפוגעים ביהודים. פתאום יהודי מבין איזה עם קדוש הוא. ואין מקום שהקדושה שלו מתגלית יותר מאשר בארץ ישראל. אז הוא אומר, מה אני עושה פה ביניהם? מה לי ולהם? אני רוצה להיות בבית שלי, יד אבותיי, יד אברהם, יצחק ויעקב. זורקים פה את הכל, עולים לארץ ישראל, ובאו ציון ורינה.